Ladies and gentlemen, this is Babu G and you are listening to 106 FM Kola Kinneret Radio, 106 Stereo on Kola Kinneret Radio. Thank you very much. Namaste and good night. כל הכינרת מהכינרת, השעה 6 והרי החדשות הטובות. תלמידים בקריית חיים הזדעזעו מכמות המסטיקים הדבוקים תחת השולחנות והכיסאות בבית ספרם, ומכך שאף אחד לא ממחזר אותם. בבדיקה שערכו נמצאו בין 70 ל-150 מסטיקים תחת כל שולחן. פיכסוש. במסגרת תחרות מדע וטכנולוגיה בבית ספרם, הם הצליחו למצוא שימוש למסטיקים המודבקים בהמוניהם. בעזרתם של אנשי מקצוע הופק מהעיסה גומי המתאים לתעשיית הדבקים, שהוזיל את הפקת הדבק בכ-50%. התלמידים הכינו גיליונות של מדבקות שהדבק שלהם עשוי מהמסטיקים הממוחזרים, ומשמשים להדבקה תחת השולחנות, כאשר הכוונה היא להחליפם כל תקופה ולהפיק מדבקות חדשות מהמסטיקים הבאים. אלופים, אבל למה לא ממחזרים אותם ללעיסה מחדש? הידיעה לקוחה מאתר אופטימיים, ORG. אוקיי, אנחנו ננסה פה איזה שהוא משהו חדש. בוא נראה אם זה עובד. טטטים, טטטם. כן. עובד? לא עובד? נראה לי שזה לא עובד. כמה עצוב. רגע. אוי, הנה זה עובד, מההתחלה. חם ויפה, תוכנית קיצית מרגשת מולטרת ומלאת הפתעות. מגיש, אורן שני. כמה מרגש שזה הצליח הדבר הזה. אוקיי, אז ערב טוב לכם אנשי גלקסיה המאזינים לנו באגם, באוויר וביבשה. אתם מאזינים לכל הכינרת בתדר 106 FM באזור הכינרת ובאינטרנט ב-R-Live, C-O-I-L. בשעה הקרובה אני איתכם בתוכנית חם ויפת עם משחקי אימפרוביזציה ושאר שיגועים. היום בתוכנית נדבר עם גיא נמיר ונעשה איתו רעיון לאחור, מאולתר כמובן. גם סיוון השלוקלוקית תדבר איתנו מילים לא ברורות בפינת מילון הג'יבריש. אני אעשה גם עם אחד מהם או עם שניהם את פינה המאולתרת הידעת. מגוון של עובדות לא אמיתיות. ואם יתמזל מזלנו, לא יתמזל מזלנו, לא נדבר עם תומר קורון היום, אז מה שכן יהיה זה התשבץ המתלוצץ, שהוא תשבץ תרתי משמע. ניתן לכם הגדרה אחת, ואתם, אם תצליחו לענות עליה, מי שיצליח לענות עליה יקבל דיסק במתנה. אז אל תתפלו אם מגוון שירים יפים יושמעו במהלך התוכנית, זה קורה לנו לפעמים. אני אורן שני, ואני מכריז על שעה שלמה ללא הכרזות מיותרות, ובאותה נשימה אני חוזר בי, ומכריז על שעה מלאת הכרזות מיותרות, ומכריז בזאת על שיר. האזנה נעימה. אלה היו דיקסי צ'יקס עם לנסלייד. ואנחנו בפינת התשבץ המתלוצץ. זה תשבץ תרתי משמע, שלפעמים אף עלו לשעשע. וההגדרה להיום, ההגדרה היא, אם תטפח איבר לקקני כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. אני אחזור על ההגדרה. אם תטפח איבר לקקני, כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. שתי מילים, 6 אותיות ו-4 אותיות. אם נראה לכם שאתם יודעים את התשובה, או אם נראה לך, או אם נראה לך שאת יודעת את התשובה, התקשרו אלינו, 04-670-9004.
הפרס הוא דיסק. אז אני אחזור פעם אחרונה להגדרה. אם תטפח איבר לקקני כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. שתי מילים, שש אותיות וארבע אותיות. והנה עוד שיר. השיר נגמר לו, וסיוון פה איתנו. שלום סיוון. שלום, אני יותר שווה משיר. מה? אני יותר שווה משיר. את הרבה יותר שווה משיר. את השירים אנחנו שמים רק כדי להעביר את הזמן עד שאנחנו מדברים איתך. מקווה שלא ציפיתם יותר מדי זמן. נכון, נכון, חסרת לנו. ברור לי. טוב, אין מה לעשות, תקופת מבחנים זה תקופת מבחנים. זה לא פשוט, זה לא פשוט בכלל. אני בטוח שזה לא פשוט, למרות שאף פעם לא ניסיתי את זה. תשמע, נורן אתה בן אדם מיוחד. גם אמא שלי אומרת לי את זה. נחמד מצידה. ממש נחמד מצידה, היא מאוד מחזקת אותי. טוב. טוב, סיוון פה איתנו, וואי, המיקרופון עושה רעשים כשמדברים בטלפון, משהו. אנחנו ננסה לדבר בטלפון השני אחר כך. בכל מקרה, אנחנו נשרוד את השיחה הזאת עם סיוון, שהיא פה לפינת מילון הג'יבריש. בפינה הזאת, אני וסיוון ממציאים מילים בג'יבריש אחד לשני, ומפרשים אותם כמיטב המסורת. ממש ככה. סיוון. כן, בבקשה. את מוכנה? תמיד, נולדתי מוכנה. אוקיי. תשאר מוכנה. נהדר. אז המילה שלך הראשונה היא אירגבוגו. אירגבוגו? כן. ובכן, אתה מכיר את הקטע הזה שלתינוקות יש שפה. נכון. אז כשתינוקות מתקשרים ביניהם, או עם ההורים שלהם ואומרים אירגבוגו, כן, הם מתכוונים לומר שיש להם משהו בחיתול. אוקיי, זה הגיוני. אז אם תשמעו אירגבוגו מיד ותתעלמו, אז הדבר הבא שיקרה זה בכי. אז עדיף לדעת את זה. עדיף לדעת את זה, אירגבוגו, יש לי משהו בחיתול. זה יכול להיות כל דבר. הפתעה בחיתול. אירגבוגו זה הפתעה בחיתול. נהדר. מה זה פנטולן? איך? פנטולן. פנטולן זה סוג של חיה שניתן למצוא במעמקי הג'ונגלים של ברזיל. אוקיי. פנטולן זה בעצם פנטר. פנטר? אבל הוא נראה מאוד מאוד מפחיד. הוא פנטר חום, לא שחור. כן. עם שיניים ענקיות. ממש רואים אותו ונורא מפחדים ולא מבינים שהוא הרבה יותר כמו חתול. כאילו אם קצת מלטפים אותו וזהו, מגרגר ו... די. זה בעצם פנטר ידידותי. פנטולן. פנטולן, כן. זה בעצם פנטר חתול. בדיוק. בדיוק, הבנת. נהדר. כן. מה זה? סבתיקיקי. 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 זה בשבטים באפריקה. כן, עוד פעם שבטים באפריקה. תקשיב. נו. נושא חקר רציני שלי. נכון, זה מה שאת אומרת, לא שבטים באפריקה. זה רק קורס אחד, חביבי, זה לא שלם על זה. אבל זה קורס רציני. אוקיי, סבתיקיקי, שבטים באפריקה, כן. סבתיקיקי. זה כשיש מאורע, מעין חג, כן, שגורם לכל השבט להתאחד לארוחה. כל השבט מתאחד ביחד ליד האש, ויש ערב שלם, אתה יודע, הם עושים סמורס ובדיחות וכזה שרייד, ממש ערב כיף כזה של כל השבט. אז הם אומרים, הם כאילו קוראים בכל השבט, סבתיקיקי, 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 מעבירים אחד לשני, אתה יודע, אין מערכת כריזה או משהו. כן. ואז כולם יודעים שבאותו ערב יש ערב שבט. מהמם. מדהים, זה אחד הכיפים. כן. אז אם תסתובבו באפריקה ותשמעו פתאום את כל האנשים צועקים סבתיקיקי. אני רצה. רוצו במיטב מחלצותיכם, יש אירוע בשבט. ממש ככה. נהדר. מוכנה למילה הבאה? תמיד, כמו שאתה רואה.
אוקיי. סגביל. סגביל. כן. זה בעצם משהו באירודינמיקה. כן. אז בעצם מטוס שהוא באוויר ויש מערבולות ויש את הרגע הזה לפני שהוא מתייצב שלא ברור אם נצח או לא, זה סגביל, זה הגבול הצניה מסוכן. אתה יודע, כזה, שאתה בשטח אפור. אוקיי. סגביל. מה, טיפית משהו מסעיר יותר? אתה נשמע לי מוכזב. לא ממש הבנתי בדיוק מה זה. נגיד לך את האמת. תקשיב, אתה לא מבין באירודינמיקה, אז כאילו... תסביר לי שוב, אני רוצה שתסביר לי שוב. יכול להיות שפשוט לא הייתי קשוב, אני לא יודע. תקשיב, קודם כל זה מעליב. אתה צריך להיות כאילו בקשב מלא כשאני מדברת איתך. את צודקת. נכון. ואני מנסה להגיד את זה רק פעם אחת. אוקיי. אתה במטוס. כן. אתה מבין את זה? כן. אז יעלות, עוברות, דופקות לך את הרגל בעגלה, כל זה. יש מרבולות אוויר. כן. קורה. אבל מה שאתה לא יודע בתור הנוסע, יש שם גבול מסוכן. שזה עלול כאילו לאבד שליטה. הגבול הזה, שהטייס עוד לא יודע אם זה רק מערבולת אוויר או שהוא מאבד שליטה במטוס, זה סגביל. סגביל, הבנתי. זה הגבול הדק שבין סתם מערבולת אוויר או כיס אוויר לבין התרסקות של המטוס. כן, אז אם תשמעו מה הטייס אומר, צועק סגביל, תיבהלו. פניקה. אני מעדיף את סבתא קיקי. יש לי קצת מאוד שימושיות היום, לא תשמת לב. אוקיי, זה היה סגביל. טוב, תביא לי איזה מילה 2-3-70. כמה שאתה רוצה, אורן. תתחילי באחת. כי בלימודים שלי אני נתקלת במילים שאני לא יודעת. אוקיי. נגיד ביג'יבה. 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 ביג'יבה זה דווקא מילה מהודו. וכשמגיע ראש הכפר, אז כולם אומרים ביג'יבה, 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 ואז יודעים שמגיע ראש הכפר. אז ביג'י זה ראש כפר? ראש הכפר מגיע. ביג'יבה, הוא בא. ביג'יבה, אוקיי. יפה, כן. אז קודם כל זה נחמד לדעת שנתנו היום טיפים לאנשים גם אם הם בהודו, גם אם הם בברזיל. נכון. וגם אם באפריקה. נכון. וגם במטוס. כי יש לנו מאזינים בכל העולם. כן. מה, ישראלים מטיילים כל הזמן. אל תזלזל. אני לא זלזלתי בישראלים אפילו פעם אחת לרגע. יופי. אז יש לי עוד שאלה. כן. מה זה מפגילה? מפגילה? מפגילה. מפגילה, אוקיי, חשבתי מפגילה, כי זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. מפגילה, אוקיי. מפגילה זה מתנחלת שמפגינה למען המגילה. איזה מגילה, אם אפשר לשאול? מגילת אסתר, כמובן. כמובן. כן, יש לפעמים הפגנות למען המגילה, כי המגילה קצת נדחקה לצד בשנים האחרונות. למען מודעות למגילה? מה? כן, למען מודעות, בוודאי. ויש הרבה מתנחלות שהן פשוט מפגילות בצידי הדרכים. אז אני יודע שהן לא מפגינות מסוכנות כאילו? לא, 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 זה... הן מוצאות מודעות למגילת אסתר. כן, כן. הן בדרך כלל מחופשות גם למלכת אסתר. עכשיו אני מבינה, מה... עכשיו את מבינה שראית מלכת אסתר בצד הדרך בהפגנה שקטה ורידותית. נכון? אבל הן עושות את זה כל השנה. הבנתי אותך. כן. זה טוב לדעת. וזה מפגילה. זה מפגילה. ואכפת לך להגיד לי מה זה מרפן? מרפן זה תרופה בעצם, זה סוג של תרופה. והיא למדודי שינה. כן, מרפן. את יכולה, זו תרופה חדשה, אפשר לקבל אותה בלי מרשם. רוב התרופות של שינה צריך מרשם בשבילם. אז זאת תרופה טבעית שמבוססת על כמה צמחים, כל מיני צמחים, צמחי מרפא. אני מכירה עוד תרופה שמבוססת על צמחים שיכולה לעזור לנדודי שינה. איזה? אני
אני לא חושבת שזה חוקי להגיד את זה. אה, לא, בלי פרסומות. לא פרסומות, לגליזציה. אה, דרך אגב, אוקיי, אפרופו החדשות הטובות, אז ביום ראשון, אם אני לא טועה, הייתה הצבעה בכנסת על הרפורמה, על רפורמה, זה עוד לא לגליזציה, אבל זה רפורמה, שזה אומר רפורמה בשטח, בעניין של הקנאביס, שזה אומר שהסכימו פה אחד, אחרי שדרך, אני קופץ מדבר לדבר, אחרי שבארצות הברית לפני שבוע הייתה לגליזציה בכל ארצות הברית, אז יכול להיות שזה קשור, כן. לא שמעתי. כן. אני שלא שומע חדשות יודע את הדברים האלה. אז הרפורמה אומרת שא' בקרוב יתחילו למכור את הקנאביס הרפואי בבתי מרקחת. ומבחינת עד היום יש 8 מגדלים בכל הארץ, ועכשיו אנשים נוספים יוכלו לגדל. רגש. כן, מאוד מרגש. אנחנו בדרך הנכונה להיות מדינה מתוקנת ונורמלית ולא מדינת עולם שלישי. איזה יופי. סיימנו בחדשות טובות. כן, טוב, סיוונוש. אורנוש. אני מודה לך מאוד. תודה לך שאתה מאפשר לי. ג'יברש נהדר. אני ממש שמחה לחלוק את הידע שלי עם העולם. אנחנו שמחים שאנחנו העולם שלך. כן. טוב, אנחנו נשים לנו עכשיו שיר כזה, את תשמעי את ההתחלה שלו. הנה. אתה הולך לעשות רעיון לאחור? אני הולך לעשות רעיון לאחור עם גיא. אז זה מרגש. נכון. נמסור לו דש. אני אמסור לו דש. הנה השיר. ביי. ביי. איזה שיר יפה וסיום מוזר. הוא כל פעם מפתיע אותי מחדש עם הסיום המוזר שלו. אנחנו חוזרים רגע לתשבץ המתלוצץ. בינתיים אף אחד עוד לא פתר, אז אנחנו ניתן פה עוד פעם הזדמנות לפתור, ומי שלא שמע את ההגדרה, אם תטפח איבר לקקני, כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. שתי מילים, 6 אותיות ו-4 אותיות. זה תשבץ תרתי משמע. אז תנסו לפתור את זה, ואם תצליחו, תתקשרו ל-04-670-9004. כמובן שתתקשרו כשיש שיר, כי כשאין שיר אני לא יכול לענות לכם. אז 04-670-9004. אם תטפח איבר לקקני כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. שתי מילים, 6 אותיות ו-4 אותיות. בואו נשמע את הגוגו דולס. שלום לגיא נמיר. אהלן. מה המצב? בסדר, חשבתי לרגע שנעלמת, נבהלתי. הנה אני פה. הנך פה. נסה לדבר קצת יותר חזק אם אתה יכול. ככה זה יעבוד? זה בסדר נראה לי. יש חדש מסיוון, קודם דיברתי איתה. חזרי, אז תמסור לחזרה. אני אמסור לחזרה בתוכנית הבאה. או, אז יערוך. אם אני אזכור. כן, זה יערוך. גיא נמיר. עם גיא נמיר אנחנו הולכים לעשות שתי פינות, פינה אחת רעיון לאחור, רעיון באלף, שבו הוא יהיה מומחה כלשהו ואני מרעיין אותו, אבל הפוך, אנחנו מתחילים מהסוף ובסוף אנחנו מגיעים להתחלה. והפינה השנייה תהיה הידעת, שכשהיא תהיה רלוונטית אנחנו נספר איך היא מתבצעת. אז גיא הוא מומחה לייצור שטיחים מעופפים. אוקיי? אז בואו נתחיל, אז תסיים בבקשה. וזהו, ואני אף מכאן. הווי! אוקיי, תודה רבה לשאול, שהוא מומחה לייצור שטיחים מעופפים, אז אני מניח שכן, שחטאת טיסה מפה, אולי על השטיח שלך.
והנה, תראה, השטיח מוכן, ראית איך ייצרנו שטיח בשידור חי, אבל אני מודה ש... בוא נאמר, הבאתי גם אחד מהבית, אבל שלא תגיד שאני לא מראה גם דברים בשידור חי, הנה, שטיח מופס אמיתי. וואו, אשכרה, השטיח מוכן, והוא ממש מרחף פה מעל הקרקע, איזה חצי מטר. לא יאומן, לא יאומן, כן? כן, ממש הצלחת לעשות זה בשידור, יפה מאוד. אז הנה, אז לא הרבה יודעים, אני תוקע לו מנוע קטן עם פרופלורים מלמטה, בעצם לשטיח, ואז אני מפעיל את הפרופלורים, אבל בזהירות, לא יותר מדי, כי אז הוא יטוס למעלה, הופ! ותראה מה קורה לשטיח, תראה מה קורה לשטיח. אז וואי, אתה אשכרה, אתה מחבר לזה פרופלורים, אני הייתי בטוח שזה... לא יודע, כאילו לא הבנתי אף פעם איך השטיח הזה אף. הפרופלורים האלה, מה, זה משהו חדש? כאילו זה משהו שהמציאו בזמן האחרון או ש... או מה, כאילו, וואו, איזה יופי, איזה יופי. בתכלס, אני פשוט, אני משתמש בשיטות מכניות, אני פשוט מחבר פרופלורים מלמטה. אני יודע, פעם היו משתמשים בכל נקשפים ובלחשים וכישופים, אבל החלטתי לא להתעסק עם זה, ואני פשוט דוחף איזה פרופלור מלמטה. איך אתה גורם לדבר הזה לעוף? יש איזה לחש מסוים, איזה קסם? מה, איך זה קורה? כאילו, השטיח פה עכשיו על הרצפה, אני לא מצליח לדמיין איך הוא הולך לעוף עכשיו. הגודל שלו, אני יודע, צריך שהוא יהיה גדול, אתה יודע, אתה לא רוצה לעוף לבד, ואתה גם צריך שיהיה מקום בלמטה, אני אסביר לך עוד מעט למה, וצריך שהשטיח יהיה בגודל של 3 מטר אורך, ורוחב קצת פחות, 2 מטר. אני רואה שהשטיח פה די קטן, זה מטר על מטר, זה מספיק גדול? כמה, איזה גודל השטיחים, רוב השטיחים? אז הנה הבאתי פה דוגמה לאולפן, אתה רואה אותו עם האיתורים, ואתה יודע, בקטע הזה זה די חופשי, אתה יכול להביא שטיח פרסי, אתה יכול להביא את השטיח של מסבתא, אתה יכול להביא בכלל שטיח קיר, שטיח מקיר לקיר, הסוג לא משנה, אבל העיקר זה הגודל. אני מבין שיש הרבה סוגים של שטיחים, אתה יכול לפרט קצת? דבר ראשון נראה לי שמה שצריך זה לבחור את השטיח. אתה יודע, יש כל מיני סוגים, כל מיני מרקמים, צבעים, טקסטורות, שנות ייצור, מוצא. דבר ראשון שצריך זה לבחור את השטיח. מה הדבר ראשון שעושים כשמייצרים שטיח כזה? אולי כדאי שנחזור לנושא שבשבילו הבאת אותי לאולפן, זה נראה לי קצת סופה מה הנושא. אתה מכין גם סוודרים מעופפים או כל מיני דברים קסומים אחרים? פעם לקחתי את הריפוד של השטיח ושמתי אותו על כלב גדול, ואז חשבו שזה כבשה. אני חושב שזה הדבר הכי פרוע שעשיתי עבר עם שטיחים. מה הדבר הכי פרוע שעשית עבר עם שטיחים? אני טיפוס די הרפתקני מצידי, אתה יודע. אני לא מתעסק בשטיחים, זה נשמע כמו נושא דל ומשעמם, אבל הייתי אומר שהייתי מגדיר את עצמי כטיפוס הרפתקני. אתה נראה לי די חנון. איך אתה מגדיר את עצמך? איזה טיפוס אתה? עם משקפיים פה. תכלס, אם לא הייתי מתעסק בזה, הייתי מתעסק בזה אסטרופיזיקה, או אתה יודע, כן, בהנדסה גרעינית, משהו, נראה לי זה תחום שהייתי יכול להתחבר אליו. אם לא שטיחים, מה כן? תכלס השטיחים התחברתי בגיל די מאוחר. כן, די מאוחר, זאת אומרת, פעם אחת שתינו הרבה אלכוהול, היינו שיכורים, וראינו את הלדין, ופשוט משם עלה הרעיון של רגע, כאילו, אם בעת העתיקה הצליחו לגרום שטיחים לעוף, אז למה שאנחנו לא נצטרך לגרום שטיחים לעוף? נראה לי שמשם הגיע הרעיון. איך הכל התחיל? איך הגיע הרעיון לשטיח מעופף? זה משהו של פעם שאני באופן אישי לא מאמין שיש דבר כזה. איך זה קורה? איך זה התחיל? בלי שום ספק. אתה חושב שאתה בן אדם חכם? על זה אני לא בטוח שאני יכול לענות. אני רוצה לשאול אותך שאלה קצת אישית. האם אתה גיי? אתה נראה לי קצת גיי. תודה.
טוב, יאללה, בוא תשאל, אתה יודע, אני נראה לי, אתה יודע, אתה מראיין פה, בוא תשאל שאלות, קדימה, ונראה לאן הרעיון הזה יתעופף לו. בוא תסביר לנו בדיוק מה אתה עושה, איך אתה עושה את זה, איך אתה עושה את השטיח, צבעים, עניינים, בוא, אני רוצה שתסביר לנו הכל, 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 מאלף ועד תף. רגע, וזה נראה לך, זה כאילו מה, זה שאתה לובש פה רק בתחתונים ברדיו זה בסדר כאילו? מה, זה שאתה ברדיו לא רואים כלום זה סבבה? בוא נדבר על זה אולי רגע. אוקיי, שלום לשאול, אני רואה שבאת רק עם שטיח ובגד ים ספידו, קצת מוזר, אבל בסדר, שלום וערב טוב. סליחה שאני מפריע, אבל זה פה האולפן של הרדיו, אני כמובן שאתה לא לבוש באופן מלא, סורי, פה זה הרעיון? עוד רגע אנחנו נדבר עם שאול, מומחה לשטיחים. הנה, אני רואה אותו בדיוק בפתח עם שטיח ובגד ים. מוזר מאוד. אוקיי, איזה רעיון נפלא. אנחנו יודעים עכשיו הפוך איך עושים שטיחים. מאוד מפתיע שיש את הפלופלורים האלה. אני לא תיארתי לעצמי. אתה יודע, בדרך כלל צריך לעשות טקס, אתה יודע, להקריב קורבן וזה, ואמרתי, נוותר על זה. משדר מסר טבעוני חסר קורבנות לעולם. נהדר. טוב, זה היה רעיון לאחור עם גיא, ועכשיו אנחנו נעשה משהו קצר, את פינת הידעתה. בפינת הידעתה, אני וגיא מתקילים אחד את השני בנושאים כלשהם, והמותקל צריך לתת עובדה, אני מזהיר אתכם מראש, העובדה היא לא נכונה, אל תלכו אחרי זה ותספרו את זה לילדים שלכם כאילו זה באמת נכון. העובדות מצוצות מן האצבע באותו רגע שהן נאמרות. מאות הורים סיפרו לילדים שלהם את העובדות האלה אחר כך, וקלקלנו דור שלם. דור שלם התקלקל פה בגלל תוכנית הרדיו הזאת. דור שלם. אז הידעת, גיא, תן לי בבקשה עובדה הגיונית, אך בלתי הגיונית בעליל, על ציפורים. ציפורים בכלל התפתחו מציפוראים. ציפוראים התפתחו ממשלחת חברי רעים, ומשלחת חברי רעים זה הדבר הזה שמוזכר באגדה. לא הרבה זוכרים את זה, יש משלחת חברי רעים באגדה, ומשם התפתחו הציפוראים, ומשם התפתחו הציפורים. מעניין, זה מאוד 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 מעניין. שאגב, הנתון על החברי רעים זה באמת קיים באגדה, אני אפילו זוכר באיזה קטע. תמיד יש לך איזשהו נתון שהוא באמת קיים. גיא, אני קלטתי את זה עליך. אני לא אוהב להיות שקרן מוחלט. אתה אוהב לייפות את המציאות, מה שנקרא, לעגל פינות ולשחק בפלסטלינת המציאות כאוות נפשך. אני אוהב את זה. תן לי בבקשה. כן, כן, תשאל אותי, אתה תשאל. בוא ספר לי משהו על וויסקי. וויסקי, לא הרבה יודעים, שניים יודעים זאת. וויסקי היה המשקה הלאומי של אוגנדה עד השנה שרצו לתת את אוגנדה לישראל, כאילו רצו שישראל לעשות אותה באוגנדה. אתה גם כן נותן פרט אמיתי. זה לא פרט אמיתי. פרט אמיתי, נכון, זה פרט אמיתי, זה פרט אמיתי, הכל אמיתי, התוכנית הזאת הכל אמיתי בה. אז באותה שנה האוגנדים מאוד מאוד נפגעו מהעניין הזה, והם הפסיקו עם הוויסקי באותה שנה. כן. חבל. מאוד חבל. גיא, אני רוצה עובדה מעניינת על מכוניות. או, אני אשמח לספר לך מה שהמכוניות. פעם ניסו, אתה יודע, בכל העניין הזה של פיתוח המכונית, ניסו להביא את המודל הכי טוב למכונית, לא עליהם משהו קבוע, מקובע בראש. כן. אז פעם ניסו לעשות מכונית עם גלגל אחד, וזה לא הלך, כי היה... כי היא נפלה. זהו, כי זה לא נפלה, יותר מדי רחוק. זה בדיוק זה. אחרי זה ניסו לעשות מכונית עם שני גלגלים, זאת אומרת, איזשהו אב טיפוס לאופנוע. כן. אבל בגלל שאף אחד לא רחב על אופנוע לפני, אז כולם נפלו.
שוב, כמו הגלגל האחד, וגם זה... הייתה עוד סיבה לזה שהם נפלו, זה לא היה גלגל אחד מאחורה, אחד מקדימה, זהו שני גלגלים אחד ליד השני, מה שיש שם סגווי, אבל זה לא, אבל אז לא הייתה את הטכנולוגיה. נכון, וגם ניסו לעשות גלגל אחד למעלה וגלגל אחד למטה. לא הולך. אז שוב, זה התנהג בדיוק כמו זה עם הגלגל האחד. משהו שם היה חסר בעיתור. כן. ואז כאילו רצו לעשות עם שלושה גלגלים, אבל אז היה התערבות, ואמרו, חבר'ה, אתם רואים שכל פעם שאנחנו קופצים בגלגל אחד זה לא עובד. בואו נקפוץ בשניים. זהו, וככה המציאו מכונית עם ארבעה גלגלים. מדהים. לא הרבה יודעים. כן. עשו גם פעם מכונית עם 17 גלגלים, והיא נסחבה על ידי, וגם הונעה על ידי חמורים שרצים בעיגול כזה, כמו של אוגרים. אוקיי. זהו, אבל היא תפסה המון מקום, והיא לא התאימה להרים הגדולות והמתועסות. כן, וגם להכיל את כל החמורים, ולאסוף את הצועה שלהם. מפואר, זה היה מאוד מאוד מפואר. מאוד מפואר. רק שכים עם הרבה חמורים יכלו להרשות לעצמם. כן, 17 גלגלים, אתה צריך מקום בשביל הדבר. המון מקום. אורן, אתה רוצה שמה? אני מאוד רוצה. טוב. מה אתה יכול לספר לי? כן. על... נרקיסים. אז קודם כל, אני רוצה לשנות את שם המשחק מהידעתה ללא הרבה יודעים. אוקיי, אוקיי. אז לא הרבה יודעים, אבל לנרקיסים במקור יש ריח טוב. הריח המסריח הוא רק קטע של השנים האחרונות, והוא נובע מיתוש שלא היה אותו פעם בביצות, זה יתוש גם כן של השנים האחרונות, זה יתוש מהונדס גנטית שברח מהמעבדה, ומאז שהוא קיים, הוא עוקץ את הנרקיס, מיד איכשהו הוא מתחיל לפרוח, וזה מה שגורם לריח המסריח של הנרקיס. אוי. Mm-hmm. לא ידעתי זה. נכון. לא הרבה יודעים את זה, בטח שלא ידעת. זה קטע. מזל ששנית את החוקים באמצע אחרת, כאילו זה לא היה מתלבש יפה על הלשון. נכון, אני שמתי לב פשוט שכל הזמן אנחנו אומרים את זה, אז אמרתי, אוקיי, חייבים לשנות. לגמרי. ככה זה, צריך להיות דינמי בחיים. יש כל כך הרבה מה ללמוד ממך, אורן. אתה כזה מחמיא היום. כן, לא יודע, התעוררתי על הצד המחמיא שלי. זה נהדר, אני מקווה שכל יום תתעורר על הצד המחמיא שלך. גיא נמיר, המאלתר הנפלא. תודה רבה לך. תודה לך. אני אשים שיר לכבוד זה שאנחנו מסיימים את השיחה. לכבודך, כן. יופי. מכיר אחד ג'ק ג'ונסון? ברור. הנה הוא, קבל אותו. רגע, הנה. ביי גיא. ביי. כן, זה היה ג'ק ג'ונסון עם בבל טוז. אוקיי, התוכנית כמעט הגיעה לסיומה, ואף אחד לא פתר את התשבץ המתלוצץ. ניתן פה הזדמנות אחרונה. אם תטפח איבר לקקני, כמו שמטפחים צמחים בחצר, תצא לך שפה יפה ומעודנת. שתי מילים, שש אותיות וארבע אותיות. אם אף אחד לא יפתור היום, זה יעבור לשבוע הבא, ועד שזה יצא לכם מכל החורים, אני לא הולך לגלות את התשובה יותר אף פעם. זהו זה, אין יותר. לא מגלים תשובות פה ברדיו הזה. אתם תצטרכו לפתור את זה לבד. אז אם אתם יודעים את התשובה, 04-670-9004 או 5, תתקשרו ממש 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 עכשיו, ואם לא, אז תחכו לשבוע הבא, בין 6 ל-7. ובינתיים אנחנו נשמע איזשהו שיר קצר ככה, שאם מישהו בכל זאת ידע, ואז אנחנו נסיים. אוקיי, הגענו פה לסוף התוכנית, אז תודה רבה שהתמדתם ונשארתם איתנו בתוכנית חם ויפת. תודה לסיוון תרם, הג'ברשית הראשית, למדנו ממחמון. תודה לגיא נמיר על הרעיון ההפוך, עם מומחה לייצור שטיחים מעופפים, שאול. ועל פינת הידעתה שהיום הפכה ללא הרבה יודעים ש... תודה רבה לכם שהזנתם ואף הקשבתם, אני אורן שני. אחריי תהיה פה מוזיקה טובה, חפשונו בפייסבוק, רדיו כל הכינרת, 106 FM,
ועשו לנו לייק כדי שנדע שאתם באמת אוהבים אותנו. ביי ביי.